עוד התקפה של ביתר ירושלים, אחת מן הבודדות במחצית הראשונה. ביטון מעלה כדור למרכז הרחבה, הנגיחה הייתה של טלקר, והכדור עכשיו אצל ניר רייכמן. חילופי מסירות יפה מאוד עם רונן חרזי, ורייכמן מעלה את ביתר ירושלים ליתרון 2-1 בדקה 36. הפועל חיפה היא זו שיזמה, היא זו שלחצה, היא זו שגם החמיצה, וביתר ירושלים כמעט ב-100% של הזדמנויות במחצית הראשונה. חילופי מסירות בדיוק כמו שכתוב בספר, וניר רייכמן עושה את זה נכון. 2-1 לביתר.